עודד אפל, אנחנו בביגו 2011, ואתה כן, עושה... כן, מר איתמר ויינסברג. מה אתה עושה? אנחנו כרגע מכינים את האוכל לבאי הפונדק הרעבים. אוקיי. תעשה, תתקרב לסיר הזה. מה יש לנו פה? חמש מנות של הדבר הזה יצאו אתמול. חמישה סירים כאלה, ועוד חמישה סירים של תבשיל ירקות עם תעיף מבק. ותלך לכאן. תקשיב, הביגו הזה נראה מסביר. וכמובן שיש לנו אורז. כל זה יצא חמש פעמים אתמול, אנחנו היינו מאוד עסוקים, אנחנו מצפים לפחות לאותה תנועה היום. רגע, ומה, למה בעצם אתם מבשלים? כי אנשים צריכים לאכול. אה, זה כאילו, בואו אכילים את האנשים. לא ראית את התפריט? לא, איפה יש תפריט? בוש, ויקלם לך. לך לך ותמצא את התפריט. שם על הפודק, איפה שלקוחות יושבים. לקוחות? לא איפה ש... הבנתי, וכמה עולה מנה? אנשים שמתפרצים, 9 שקלים, טיבין וטיפלין. בונה, שווה. נכון, שווה. נכון, שווה מאוד. וזה גם כאילו, האורז משחק תפקיד של פירה כאילו? כי זה משחק תפקידים פה? לא, האורז הוא משחק תפקיד של אחד-אחד. הבנתי. מעולה, נשמע טוב. לא בעיה. אני אכלתי אוכלת בוקר לא מזמן, אבל אני יכול לדווח שזה גם מריח טוב.